ידוע לי שמדינת ישראל מחזיקה במחנות ריכוז הרבה אלפים ערבים. ומדי פעם מכניסה אותם לתאי גזים ואחר כך שורפת אותם. אני יודע שמדינת ישראל מחזיקה במחנות ריכוז הרבה אלפים ערבים. ואחר כך שורפת אותם ומכניסה אותם לתאי גזים. זה נבואת העתיד שלך! ערב טוב, סבא ימים ולא ברור אם גם סבא פולמוס הלך הערב ישעיהו ליבוביץ' לעולמו והוא בן 91. אנחנו מגיעים לאותו מושג, אותו מונח שדשים בו ערב ובוקר וצהריים. זכות על הארץ הזאת. עמדתי ברורה וחד משמעית, לשום עם אין שום זכות על שום ארץ. אני לא מתכוון כאן לעם היהודי לגבי ארץ ישראל או לעם הפלסטיני, על הארץ שהם קוראים לפלסטין. אני שואל מה זכותו של עם השוודי על שוודיה? התשובה היא, אין לו שום זכות על שוודיה. אלא ששמונה מיליון שוודים חיים את התודעה הנפשית. הארץ ההיא היא הארץ של עמם שהם בנם. עכשיו, כאן כל אדם תשאל, מה עכשיו? בשתי אפשרויות. המוצא האחד זהו מלחמה עד חורמה. באותה מלחמה, הגיבוי של כל העולם יהיה לצד הערבי. האלטרנטיבה אינה אלא אחת, והיא חלוקת הארץ בין שני עמים. אני יודע וכל אדם יודע שחלוקתה של ארץ איננו דבר הגיוני ואף איננו צודק. הקשיים עקבות חלוקה כזאת מכל הבחינות יהיו עצומים, אבל את ההיסטוריה לא ניתן לשנות. פעם שכח איתי בחור מאחד מהישיבות ההן, והוא בא לשאול אותי שאלות כהתייחסות להומוסקסואלים או לא הומוסקסואלים, אם אתה צריך לבניין לקרוא אותם לתורה. הוא יודע שלמעשה האיסור של משכב זכור הוא באותו רמה כמו האיסור של חילול שבת. אנחנו כבר רגילים בדבר הזה שעם ישראל היום הוא העם שאיננו שומר שבת, ולכן אנחנו לא נאמר כן שעדותו פסולה, כי שיש מציאות כזאת שההלכה איננה דנה בה בכלל.